שלום, כאן דוקטור דרימר, רפואה אולטימטיבית. אז מי שרואה אותי עכשיו עם השלט הזה אומר, וואו, אנחנו הולכים לקבל עוד הרצאה על עמוד שדרה? לא. מה הקשר בין מה שקורה לנו בעידן הזה, ואנחנו בעידן מאוד מאוד מעניין, השבוע הייתי אצל הספר שלי, אומר, דוקטור דרימר, כל מילה שאמרת לגבי איך זה מתגלגל, זה מתרחש. אז אנחנו נמצאים בעידן מאוד מאוד מעניין ומאתגר, והוא מתגלגל כל הזמן. הוא מתפתח כל פעם, ואני רואה את האנשים שמגיעים אלינו, ואני רואה את מה שמתרחש ברחוב. מה שמנהל את האנשים זה פחד, חוסר ודאות, חרדה, ושוב אני חוזר למילה חוסר ודאות. ברגע שלאנשים יש חוסר ודאות, הם נכנסים לפחדים, חרדות. מה זה קשור לעמוד השדרה שאני מחזיק ביד? אומרים, if you have a spine, אם יש לך עמוד שדרה, אתה חזק. ואומרים למישהו שהוא פחדן, אין לך עמוד שדרה. או שאם אומרים על מישהו שהוא חלש, אין לו עמוד שדרה. התקופה הזאת קשורה מאוד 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 לעמוד שדרה. כי כאן זה מראה בעצם את הרמת העמידות שלנו. האם העמוד שדרה שלנו מצליח להחזיק אותנו במצב הזה? או אם העמוד שדרה שלנו קורס במצב הזה. עכשיו זה מטאפורי, זה תרתי משמע, אבל גם העמוד שדרה שלנו פיזית מחזיק אותנו, או שאנחנו קורסים ונכנסים לכאבים בגלל המתחים העצומים שאנחנו מחזיקים עם הגוף שלנו ועם העמוד השדרה שלנו שמחזיק את כל החיים שלנו. תבינו, הדבר הזה מחזיק את כל חיינו. כל הוראה מהמוח עוברת דרכו, ומשם לעצב שעובר לכל איבר בגוף שלנו. ושהדבר הזה נמצא תחת המתחים המשמעותיים של החיים שלנו, והמתחים האלה הם כלל עולמיים וישראלים במיוחד, עמוד השדרה שלנו משלם מחיר. וזה זמן מאוד מדויק להמשיך לבדוק ולטפל בעמוד השדרה שלנו בצורה משמעותית ומדויקת ביותר. ואז אנחנו יכולים להמשיך את החיים האלה, שהם תחת סטרסורים מאוד מאוד משמעותיים כבר שנתיים, אנחנו יכולים להמשיך ולנהל אותם בהצלחה, למרות כל הסטרסורים הספציפיים האלו, כאשר עמוד השדרה שלנו מדי פעם מקבל מענה, פורק את המתחים והלחצים שהוא מחזיק, ומתפקד נכון ומעביר את המסרים מדויק בין המוח למוח השדרה ולכל איבר בגוף שלנו ובחזרה למוח. וזה המסר הכי חשוב שאני יכול להעביר לכם, טפלו בעמוד השדרה שלכם על ידי אנשים המתאימים לזה. תודה שצפיתם.